הרב יצחק זגה ואורי זקי, איש שמאל ידוע ונודע, בפודקאסט, האם השמאל באמת בעד גיוס חרדים, או שמדובר במהלך פוליטי? שאלה לדעת. אבל אני גורס שאי אפשר לגייס את החרדים. לא אלך. אורי, בימים האלה מדברים הרבה על גיוס חרדים, בייחוד כשצהל מדבר על מצוקת כוח אדם בעקבות המלחמה הרב-זירתית, למרות שברוך השם אנחנו כרגע רק מתמודדים בעזה, אבל מתמודדים גם בצפון, וזה עלול להתפתח. השאלה היא, זימנו אותך לכאן, משום שאנחנו רוצים להבין, האם השמאל הישראלי מבין שגיוס חרדים, ואפילו אם זה יהיה רק חצי מהאוכלוסייה החרדית, ישנה את פני צהל, וכדי שניכנס לרעיון הזה באווירה ככה, להרגיש קצת את הדברים, אז ברשותך בוא נצפה באיזה קטע קצר, מתוך סרטון שהחיילים הפיצו אותו ככה בוואטסאפ. בוא נראה את זה ביחד, חצי דקה, ברשותכם. אורי, כמי שגדל על הפיוטים, מוכרח להגיד לך, הוא פייטן ברמה החייל הזה, אבל אתה מבין שכניסה של החרדים, כניסה של החרדים לצבא, היא תשנה את האווירה. אתה חי עם זה בסדר? קודם כל כן. אני אידיאלית, אם אתה שואל אותי, אני חושב שאילו במדינת ישראל כולם היו מתגייסים, ואתה יודע, להתגייס זה לא חייב להיות בדיוק לכל המסגרות, אפשר להיות כמסגרות יהודיות, אבל אני, אחד מהדברים היפים בצבא זה, אני מניח שמי ששירת, כמוני יודע שזה המקום הראשון שבו אתה, כאדם צעיר, שאתה נפגש בעצם עם כל רבדי החברה הישראלית, או עם חלקים גדולים מנה, פחות עם באמת עם החרדים, ומעט מאוד עם הערבים, אבל זה כן מקום שיוצר את הממשק הישראלי, ולכן אידיאלית הייתי רוצה בזה. האם אני חושב, שני דברים, א', אם אני חושב שזה ריאלי שבאבחת חרב אנחנו עכשיו נשנה הסדר שקיים לפחות משנות ה-80, שבו למעשה כל גבר חרדי לא מתגייס בכפייה, לא, אני לא רואה את זה, ואני גם כן, בין השורות למה שאתה אומר, אני כבר היום יש מגמות בצהל כתוצאה מה שקרוי החרדלים, שבוודאי שלא הייתי רוצה שיהיו, כלומר של הדרת נשים או דברים כאלה, אנחנו רואים להפך במלחמה האחרונה וגם בשבעה באוקטובר בשמחת תורה, ביום הנורא הזה, לא ששמחת תורה בדרך כלל, בשמחת תורה האחרונה שהייתה, התרומה של נשים, וזה דבר שבהגדרה יוצר קונפליקט עם גיוס של חרדים. הייתי רוצה עולם שבו כולם יכולים להיות ביחד, והייתי רוצה מאוד לעודד גיוס חרדים. יחד עם זאת, כאמור, אני לא רואה בעיני רוחי עכשיו, ואני לא מאמין שזה אי פעם יקרה, ששוטרים צבאיים ככה פולשים לבני ברק ומאה שערים ומחפשים עריקים, אני באלפים. אני את זה לא חושב שזה מה שצריך לקרות. צריך להגיע לאיזשהו פתרון אחר, ויש לי פתרון לדבר הזה. כן, אני מוכרח להגיד לך שהחברה החרדית, גם לפני שכל החוק הגיוס ההוא, שלפיד חגג עליו וכן הלאה, החברה החרדית שינתה כיוון בעניין הזה, רק זה מתרחש עד עד, כי זה לא פשוט לעשות את השינוי הזה באופן קיצוני. השינוי מתרחש שם, אני מניח שגם אתה יודע את זה. אבל תראה, כשאנחנו מסתכלים על הצבא שאני, אני לא יודע אם אנחנו באותו גיל או לא, אבל הצבא שאני שירתתי בו, לצבא של היום, היום הצבא הוא מלא בכל מיני אג'נדות פרוגרסיביות למיניהם, בלי להיכנס לוויכוח עכשיו, זה בסדר. אתה יכול לשמור על דעותיך, אני על דעותיי, זה לא המקום, לא הזמן. אבל ברור לגמרי שכניסה של חיילים חרדים בהמוניהם היא תהיה לבסיסים שבהם הם ירצו לחיות באופן שלשיטתם לא יחלן אותם. ושים לב, אני לוקח את המילה הזאת כי היא היום המחסום העיקרי, מי שמכיר לעומק את החברה החרדית, זה המחסום העיקרי, לא שום דבר אחר. החשש מפני צבא מחלן. אני רציתי לוודא איתך, נראה לי פשוט שתסכים, אבל רציתי לוודא איתך שאתה מבין שכדי לגייס את החרדים, צריך לתת להם בסיסים כאלה שיאפשרו להם לחיות בסביבה חרדית שאינה מחלנת. זה אתה יכול לקבל. אגב, בואו רגע נהיה עוגנים זה עם זה גם כן, לא רק מחלנת. חרדים לא יאהבו שגם יהפכו להיות ציונים דתיים.
כן, בוא, מזרוחניקים מה שהם קוראים. בוא נגיד את האמת, זה לא, החברה החרדית בנויה על התבדלות, בעוד שצהל בנוי הפתיחות. זו האמת. ההתבדלות היא לאו דווקא מנשים רק, גם מגברים אחרים, כולל מזרוחניקים. אז בדיוק בגלל הבעיה הזאת, כלומר שהאי הגיוס החרדי לא נובע כמו ההסדר הנוכחי של תורתו אומנותו, שבו לכאורה כל גבר, גבר חרדי הוא תלמיד עילוי בישיבה שעוסק יום ולילה בתורה, ולכן גם אסור לו לעבוד, ואז זה גם פוגע בנטל, בשוויון בנטל, לא רק בצבא, אלא גם אחר כך בשותפות בשוק העבודה. באנו הרב דוד סתיו, ראש רבני צוהר והרב של היישוב שוהם ואני יחד, כבר חיבור שני עולמות כמו שאתה יכול לתאר לך, והבאנו הצעה, זה היה לפני המלחמה, כמה חודשים לפני המלחמה, הצעה משותפת שאומרת שהפטור, שיוכל להיות פטור לאנשים, לחרדים שירצו לא לשרת, אבל הוא יושווה למעשה לפטור לנשים. אתה יודע, אתה יודע, בחוק שירות ביטחון, סעיף 40 אגב, אישה יכולה מנהלת אורח חיים דתי, ואם היא יכולה להוכיח את זה, היא מקבלת פטור משירות. אנחנו אומרים, בוא נרחיב את זה גם לגברים. למה אנחנו אומרים את זה? אנחנו מאמינים קודם כל, שהמצב הנוכחי שבו הישיבות קובעות מי יקבל פטור, נותנות להם כוח מוגזם, ומצד שני, זה נותן לחרדים פריבילגיה שאין לאף אחד אחר. ברגע שאתה הופך את זה להסדר שהוא כלל ישראלי, כלומר לכאורה, גם דתיים שאינם חרדים יוכלו להשתמש בזה, אנחנו יודעים שזה לא יקרה, כי הציונות הדתית משרתת over and over, מה שנקרא, הרבה יותר ממשקלה באוכלוסייה, אבל לפחות על פניו יהיה פה שוויון, וגם בין שוויון לגברים, בין נשים לגברים, אחד הדברים שהפריע בעבר לבגץ, זה נושא השוויון, פה יש שוויון בין המינים. מה אתה עושה בזה? תן לי להבין אותך, אורי. אורי, אתה מפרט שאני לא הבנתי את ההצעה, זה הפתרון שדיברת עליו, אני מניח. אתה בעצם מציע מה? לאפשר לגבר חרדי להגיד, אני דתי, אני לא מתגייס, וללכת הביתה ושלום? זה מה שאתה מציע, לא הבנתי, זה פתרון? כן, כן, אני חושב שזה פתרון טוב, אבל זה לא מתחיל ונגמר מזה. קודם כל זה אומר שתורתו נגמר. אורי, אורי, רגע, עצור רגע אחד, לפני ההסברים, אני רוצה לשאול אותך שאלה על הפתרון, לפני שאתה מסביר אותו לפרטיו והשלכותיו, עצם הפתרון. תגיד, אורי, יד על הלב, הפתרון שאתה מציע, האם הוא לא נובע מזה שאתה בעצם לא רוצה לראות חרדים בצהל? אני מאוד רוצה לראות חרדים בצהל, אבל אני רוצה להיות גם ריאלי, ואני מבין את החשש החרדי מגיוס, ואני לא רואה שזה יקרה, ואני חושב שכמו שנשים דתיות, ואתה בא מרקע, אם אני לא טועה, מרקע דתי-לאומי, מה שנקרא, נכון. אתה רואה שנושא השירות בשירות הנשים בצהל, הוא שנוי במחלוקת, יחד עם זאת, הוא הולך וגדל. למה הוא הולך וגדל? כי יש ופרט אליו גם שירות לאומי במספרים גדולים. אני מאמין שאם ההכרעה תעבור לצעירים הדתיים ולא לפוליטיקאים החרדים ולא לראשי הישיבות, ומצד שני תורתו אומנותו יסתיים, כלומר לא תגיד לגבר חרדי, שמע, בשביל לא לשרת אסור לך לעבוד, אנחנו נקבל גם הרבה יותר חרדים בצבא, וגם נפסיק את הדבר הזה של פגיעה אנושה בכלכלה, שיש בה גם אלמנט מאוד מאוד חמור, בטח ובטח שאנחנו יודעים שהשנים הקרובות הולכות, הכלכלה הישראלית הולכת להיפגע, הולכים לעלות לנו את המיסים, את מע"מ ומיסים אחרים. הדבר הזה הוא פתרון נכון, הוא פתרון הרבה יותר ריאלי, הוא לא הישראבלוף של תורתו אומנותו, שרבים מהחבר'ה האלה רשומים בישיבות, אבל עובדים ככה בכל מיני עבודות בשחור, ויש את השבבניקים וכל דברים, לא אומר כולם, יש עילויים בתורה, עולם הישיבות צריך להישאר ולסגשג, הוא חשוב מאוד, אני לא מזלזל לרגע בעולם הישיבות, הם קוממו מחדש מפעל אדיר שכמעט ונמחק על ידי היטלר, אני ממש לא מזלזל בזה, אבל צריך לעשות משהו אחר, לא פתרון קולקטיבי, אלא פתרון אינדיבידואלי, כל צעיר חרדי מיועד לשירות ביטחון יכריע בעצמו, ואני אומר לך שככה הרבה יותר חרדים יתגייסו, וגם יצאו לעבוד, העיוות הזה, בעצם מאות אלפי חרדים גברים, אסור, המדינה אוסרת עליהם לעבוד, וכתוצאה מזה הם לא משלמים מיסים, וכתוצאה מזה המדינה מפסידה, כתוצאה מזה הביטוח הלאומי קורס, חייב להיפסק, אנחנו חייבים להפסיק את הישראבלוף הזה, וזה פתרון טוב, ואגב שוב זה לא פתרון שלי בלבד, אלא יחד עם הרב דוד סתיו, ואנחנו מתכוונים לנסות ולקדם את הפתרון. כן, טוב, על זה אפשר עוד להתווכח, כי לטעמי... רגע, אני לא שומע אותך אורי. כן, תמשיך, בבקשה, כן. כן, בבקשה.
לא, אני אומר, אנחנו מתכוונים לקדם את הפתרון הזה שאנחנו מאוד מאמינים בו. אוקיי, אז תראה, אני אישית לא מאמין בפתרון הזה, אני אגיד לך במילה אחת למה, משום שאני חושב שגם אידיאולוגית הוא לא נכון. כלומר, לא שייך שיבוא אזרח ישראלי, יגיד, אני דתי ולכן אני פטור מהצבא, אני חושב שזאת אמירה נוראית, אבל בוא נניח רגע לזה בצבא. למה אתה מבין? אין דבר כזה בציונות הדתית. יש אותם אנשים שגם אתה הזכרת, אנשים כאלה שהשקדנות שלהם היא פלא, ויש כאלה, אנשים שפשוט עמלים בתורה ללא הפסק, שנים, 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 לא זזים מהבית מדרש. ולזה כולם מסכימים שצריך לאפשר את זה, זה מחזיק את עם ישראל. אנחנו מדברים על אלה שלא ראויים להסדר הזה לאורך שנים. שנתיים, שלוש, של לגדול בתורה לפני שאתה הולך לצבא, לבריאות. אבל זהו, צריך להתגייס מתישהו. זה רוב הציבור, ואנחנו חושבים שצריך להיות גם על החרדים. אני רוצה לשאול אותך, אבל לנושא שלנו היום, אני רוצה להבין ממך, תראה, כשחרדים יתגייסו בהמוניהם לצבא, אתה תמצא את עצמך עם מחת חרדי, ועם אלוף פיקוד חרדי, ועם רמטכ"ל חרדי, ומה אתה אומר? אולי יום אחד ראש ממשלה חרדי. אורי, אני רוצה ממך באמת בכנות ובגילוי לב, אתה מסתדר עם כל התיאור הזה. הרב יצחק, אותי אישית, אני לא יודע, אני לא מדבר בשם אידיאולוגיה, אתה מכיר אותי, עמדותיי, עמדות מורכבות, זה ממש לא מפחיד אותי, אני בוחן אדם לפי הערכים שלו, העקרונות הצדק שלו, דברים כאלה, הלוואי ויהיה מטכ"ל שיושבת בראשו אישה חרדית, אתה יודע מה? אני אשמח מאוד עם כל הצבא שלנו, אם יש דבר אחד שלמדנו ב-7 באוקטובר ומהמלחמה, שאנחנו לא יכולים לנוח על זרי הדפנה, אנחנו לצערנו חייבים שתהיה לנו מסגרת צבאית חזקה וגם גדולה, אמצעים טכנולוגיים לא יכולים להחליף לוחמות ולוחמים, ולכן אנחנו כולנו צריכים לשאת בנטל כל אחד כפי יכולתו, אבל צריך קודם כל לצאת מנקודת המוצאה הזאת. כן, זה יגרום לאתגרים בצבא, כמו ששירות אחר גורם לאתגרים, גם שירות נשים גורם לאתגרים, גם שירות דתיים גורם לאתגרים, גם שירות של כל קבוצות, אני לא רוצה פה בגלל הערוץ, אתה יודע, יותר מדי לפרט, אבל זה ברור שיש כל מיני קבוצות שיוצרים אתגרים, וכולם רוצים לשרת, זה חלק מהישראליות, והלוואי, הלוואי שהחרדים ייכנסו לתוך הישראליות, וגם בנושא הזה. אורי, קודם כל, בערוץ הזה אתה יכול להגיד הכל, כולל הכל, זה דבר חשוב מאוד להגיד לך, שלא תטעה בזה. אוקיי, אז התכוונתי גם ללעתיד, אם אתה, אין לי שום בעיה. לא, מה שאתה רוצה, תגיד, לפי השקפתך, אנחנו פה בסיס ובמה, כדי לאפשר לשמוע את כל הדעות, ללבן אותן, נכון שיש לנו דעות שלנו, אבל אנחנו לא רוצים לשמוע את כל הדעות בחברה הישראלית. מה שאני מוכרח להגיד לך, שהדיבור הזה שלך, מאוד יפה בעיניי, והוא דיבור שמאלני אמיתי, שים לב, במובן הטוב של המילה. כלומר, הוא ליברל אמיתי. כלומר, אם אתה ליברל, בבקשה, תן גם לחרדים את האפשרות להיכנס לצבא, להשפיע על המדינה, להפוך להיות חלק מהצמרת של הצבא והפוליטיקה בישראל. אני רוצה רק לשאול אותך, האם אתה... אני ליברל, אבל אני קודם כל ציוני. וזו מהות הציונות. הציונות היא לא רק לקבוצה מסוימת בתוך הציונות. היא אמורה לקלוט את כל היהודים בעולם. כולם, כולם. מעניין, אתה יודע שהרב... אתה יודע שהרב קוק כותב שזה הכוח, הוא אומר, של הציונות החילונית, שהיא מחברת את כולם והיא לא מתחילה לעשות מחנות. תודה רבה לך אורי זקי, יושב ראש הנהלת מרץ, להתראות, ותודה רבה לכם הצופים בבית, להתראות.